לפני כמה שנים בבני ברק, יום חמישי צהריים, פקוק אש. אברך, אתה יודע, עם רכב, אתה יודע, שם הילוכים כזה. כן, אחי, אתה יודע, ככה. נוסע, אתה יודע, עם כל מיני קניות שקנה לאשתו. אברך בשם יעקב, אתה יודע, יושב ברכב, עד שהוא שם ראשון, אתה יודע, ניוטרל נכבה לו האוטו, קיצר, מסתבך שם עם כל הפקקים. מאחריו לא פחות ולא יותר נהג מונית, אחי. קוקו קטן ככה מאחורה, מרעננה. לא יודע איך, השם גלגל אותו מאחרי האברך הזה. ואתה יודע מה זה הכי יקר מנהגי מוניות? לא כולם, אבל 99% נראה לי. למה 90? לחוצים בכביש, אחי, כל היום בכביש. בן אדם נוסע הרבה, אני מדבר גם על עצמי, בן אדם נוסע הרבה, אתה יודע, תהיה לנו, תקתק אותה את הנסיעה. והנהג מונית, פיפ, פיפ, והוא מסכן, מהלחץ נכבה לו, ניוטרל, לא יודע מה לעשות. מרים אמברקס, מה אני עושה, מה קורה? מהלחץ. והוא מאחורה פיפ, עד שיש ירוק. אתה יודע, עד שהוא שם את הראשון, אתה מבין? ומתחיל לנסוע, לוקח טיפה זמן, אחי. הוא מאחורה, אתה יודע, עם המונית, רוצה לנסוע. עד שהגיע איזה קטע כזה, שהיה ירוק, והוא לא שם לב מה בעלה, הוא בא לנסוע, נכבה לו האוטו עוד פעם. והנהג מונית מאחורה, אתה מכיר את זה שבן אדם לוחץ בלי להפסיק? האברך מהלחץ, הוציא את היד, אומר לו, אדום, אדום! מהלחץ. שהנהג מונית, מה חשב שהוא עשה לו? עשה לו איזו תנועה לא מכובדת. אדום, הרים אמברקס, יצא מהמונית. עכשיו, פקוק, אי אפשר לברוח. הלך אליו לאוטו, למי עשית ככה? פתח לו את הדלת. הוציא אותו מהאוטו, שם אותו על הרכב שלו, והתחיל להכות אותו. פאף! ימנית. והאברך קבל פצצה, הכל מהשם. שמאלית, בום, הכל לטובה. עוד ימנית, בום, כפרת עוונות. זה ההבדל בין אברכים שמשחקים קט רגל, עושים קצת ספורט, לבין אנשים חילונים שמשחקים כדורגל. אנשים חילונים משחקים כדורגל, פאול אחי, איזה פאול, מה פאול? פאול, ואתה לי בעיטה ברן, איזה בעיטה, אתה סתם, אתה... רבי. אברכים משחקים כדורגל, בום, טיל הפנים, אוי, אומר לו, אחי, סליחה, מה, כפרת עוונות, אחי, הכל לטובה. לא רואים ממטר. בוא לא ברגע, כלום, אחי, הכל זה מהשם, זה לא אתה. בקיצור, האברך הזה מקבל פיצוצים, הוא אומר לו, הכל מהשם, תודה רבה, והוא, איזה תודה, אני אראה לך מה זה, פום. והוא מנחית עליו ימני, עד שאנשים קלטו את המהלך, אתה יודע, פקק. כולם יוצאים מהרחבים, בוא נשוגע, בום, אתה יודע, מפרידים. ההוא כבר, הגבה שלו פתוחה, שן עפה לו. קיצר, כולו דם. תגיד, אתה משוגע, תופסים את האנשים, אתה נהג מונית, תגיד, אתה משובש, מה אתה מרביץ לבן אדם? מה אני מרביץ לבן אדם? עושה לי תנועות מתנות. בקיצור, נהיה שם, אתה יודע, האש. היה שם מישהו קפץ, אמר, עכשיו תזמינו למשטרה, לעבריין הזה. עכשיו משטרה! אנחנו לא נותנים לך ללכת, אתה לא זז. נעולים לו את המונית. האברך הזה, אתה יודע, לא יודע מה, נכנס לאוטו, הוציא איזה מגבת, לא יודע מה, הם הגבונים, אתה יודע, לפנים. נדמם הבן אדם. אומר להם, אתם לא מזמינים משטרה, תמתינו. מה יש לך? תמתינו, הוא להרביץ לי, לא לכם. אל תזמינו משטרה. מה קרה? אני רוצה לדבר איתו רגע, להגיד לו משפט. ההוא מסכן, אתה יודע, מה זה מסכן? ההוא עם הקוקו מאחור, לא מבין מה אתה רוצה לדבר? צעריב, קיצר, מה אתה? הוא אומר לו, לא מרב. אני רוצה להגיד לך משהו אחד קטן. תקשיב טוב, הוא אומר לו. איך קוראים לך? הוא יוסי. כל הקהל פה שנמצא עדים למה שעשית לי. אם אני מביא לפה משטרה, או מתלונן על מה שאתה עשית, אני תופר לך תיק, אחי. זה תיק במשטרה, אני מעיף אותך מהעבודה, לא יהיה לך פרנסה. אני מוכן למחול לך על הכל. אני לא אתקשר למשטרה, קח את הרכב, סע הביתה. בתנאי. עכשיו ההוא עם הקוק, הוא לא מבין מה הוא רוצה. אומר לו, מה התנאי? הוא אומר לו שאתה בא אליהם אחר שבת. אומר לו, מה? קיבלת איזה בוקס, אתה נראה לי לא פה. אתה פה? מה זאת אומרת שבת? הוא אומר לו, אתה עושה אצלי שבת, אתה אדם נשוי? הוא אומר לו, כן. כמה ילדים? 2. אתה, אשתך ושני ילדים אצלי שבת מחר. אם לא, יש לך מחרת 2. כותב לו את המספר טלפון. לי קוראים יעקב, זה הטלפון כך. אם עד 2 מחר אתה לא מתקשר, המשטרה תתקשר אליך. תבוא אליי, יהיה לך כיף. הוא עומד, עם הקוק, הוא לא יודע מה זה, צחוקים, המשוגעים האלה, לא יודע מה קורה איתם. עכשיו, גם האנשים מסביב לא הבינו מה, כנראה בדוק, הוא שתה קצת, אין מצב. למחרת 12:30 בצהריים. מרים טלפון, הנהג מונית מרעננה, לבחור יעקב האברך. הלו, אני מדבר עם יעקב? כן, מי זה? זה יוסי, מהפקק אתמול. יוסי, מה שלומך? נו, אתה מגיע או לא מגיע? אני מקווה שההצעה שלי חזקה, טובה, לא?
אמר לו, תשמע, אשתי מסכימה, כאילו, אתה מבין את המצב שלי, נקלעתי לבלגן פה איתך. אבל תקשיב, אנחנו לא שומרים שבת, אתה מבין? אנחנו מעשנים עניינים, מה אני עושה, אתה מבין? אמר לו, עזוב, תבוא אליי, עזוב אותך, נו, הכל יהיה בסדר. תביא את הילדים, תבוא, תנו. אמר לו, טוב, אומר לו, תקשיב, 6:30 חצי שבת, תגיע לפני. לא, אין בעיה, טוב, אנחנו באים. טוב מאוד, ניתק. הוא הכין תשתות הילדים, אמר להם, תקשיבו, מגיע חבר ילדות שלי, משהו, צריך לכבד אותו, בכבוד גדול. אשתו אומרת לו, מי זה? הוא אומר, תקשיב, הוא לא דתי, הוא קצת ירד מהדרך, הוא לא... אבל אנחנו נחזיר אותו למוטב. יש לו ילדים טובים, אשתו, הוא אדם טוב. אל תדאגי, אשתי, אני מבקש, שהוא נכנס שירים וריקודים פה. טוב, הילדים הכינו אותם, אתה יודע, כל הילדים הקטנים, האברכים והילדות. 5:30 מקבל טלפון, יעקב, אני נראה לי שהגעתי לרחוב שלך, אני רואה פה בניין מולי, אני רואה פה כל מיני שלטים, חכה רגע, נסתכל מאחר, כן, זה אתה, הנה, תכנה פה, כן. יורדים אליו הילדים, שאו שערים ראשיכם. הוא עומד עם הקוק, הוא לא מבין מה הם רוצים. יוסי כפרה, נשמה, בוא, כנס לבית, בוא תשתה משהו, למה תעמוד בחוץ? מכניס אותו, אשתו נכנסת, הילדים, הרבנית היוצאת אליה, אשתו של האברך, חיבוקים, בואי תראי, בואי תעשי, יושבים ביחד. הוא לחוץ, אדם הולך לקרות. טוב, יוצאים לבית כנסת. מה לא זה בית כנסת? אני לא יודע להתפלל. אתה לא צריך להתפלל, אתה מחזיק סידור, רק עונה אמן, זה הכל. אתה שומע אמן, תגיד אמן. טוב, אתה יודע מה זה ליל שבת תפילה, אחי? לך דודי, כולם. יש קטע בתפילה, נכון, שמקבלים שבת מלכתה, נכון? מה עושים כל הקהל? מסתובבים, נכון? למערב. הוא מתפלל רגיל, פתאום הוא רואה את כל הבית כנסת מסתכלת עליו. הוא אומר לו, מה זה? למה מסתכלים עליי? לא מסתכלים, מסתובב איתם ביחד. אתה יש כאלה חביב שיבושים. בקיצור, הייתה שם תפילה מהסרטים, הוא יוצא איתו, אתה יודע, בן אדם חוזר מבית הכנסת, מי מלווה אותו? מלאכים. 2 מלאכים. אתה יודע, אתה נכנס לבית, 2 מלאכים איתך. וכל הילדים, שלום עליכם. הגמרא אומרת ש2 מלאכים נמצאים, המלאך הטוב מברך אותו, את האדם, שיהיה לו שנה טובה, מוצלחת, שיהיה לו שבוע הבא, אותו דבר כמו שיש לו עכשיו בשבת, שבת מצוינת עם אוכל, פת, אשתו תחכה לו ככה וישמרו שבת, יהיה להם שבוע מוצלח וכו', ברכות. והמלאך הרע מה עונה? אמן בעל כוחו. אבל אם אתה יודע, ואדם נכנס עם הכיפה של עיריית יהוד, ככה, נכנס. אחרי הבית כנסת, מדליק, אמא, יש ליגת אלופות, תכניסי רגע, אמא, מדליק את הטלוויזיה. באותו רגע, אתה יודע, שני המלאכים באים הרי. המלאך הרע אומר, יהי רצון, שבוע הבא, לו ככה וככה, המלאך אותו מסכן עונה, אמן בעל כוחו. ההוא עם הקוק, הוא מרעננה, נהגמונית. הוא לא מכיר את הדברים האלה. פתאום הוא נכנס, כולם, שלום עליך. הוא רואה את הילדים הבנים רצים לאבא, ישמחה אליהם כפרה וכמנשה, את הבנות, ישימח אלוהים כעשרה רבקה חיה ולאה. איזה כיבוד הורים, בן אדם חשמל, הוא ואשתו, מה זה? מסתכלת עליו, הם רגילים, שבת הוא יושב אוכל עם עצמו, אשתו ספן, הילד צחק בסוני, הילדה בדרך כלל מועדון. זה מה הוא רגיל, אף פעם לא יושבים ככה ביחד. פתאום הוא יושב עם אשתו והילדים, יושבים לא זזים, מתביישים, לא נעים. הדגים, אחרי הקידוש דגים. אוכלים דגים תוך כדי הדגים, אין כמו יוסי בעולם, אשתי, את לא יודעת בן אדם. הוא מקפיץ אנשים לשבורי תורה, את לא מבינה איזה נהג מונית, חבל לך על הזמן. תסתכל, הוא לא מבין מה אומר. ואז תוך כדי הוא אומר לבן שלו, עברו מלא, תן לנו איזה פיוט ככה, אתה יודע, שבת היום. ואז הבן מתחיל, חביבי, תן אליי. הוא ככה, מה זה, איזה אור הוא מקבל, פיצוץ של השבת, אתה יודע, האור של השבת. עוברים לבשר, עניינים, מוצאים את כל הפחזניות, אשתו שהכינה, אתה יודע, פרווה, טה, נהנים, הילדים חמצוצים, אתה יודע, כל העניינים. מסיימים, הוא אומר לו, תקשיב טוב יוסי, אתה יכול ללכת לנוח, מחר 8 בבוקר אני מעיר אותך. מה? אני רגיל בשבת לקום ב2, על מה אתה מדבר? הוא אומר לו, 8:30 תפילה נשמה שחרית, אני הלכתי לתפילה הכי רחוקה בשבילך. זה הכי מאוחרת. אבל תשמע, אני לא יודע אם אני צריך לקום, אל תדאג, אנחנו נעיר אותך. קם איתו בבוקר, הולך לתפילה, עוד פעם, אורות, עניינים, חצי תפילה הוא רדום, חצי תפילה הוא מתעורר. חוזרים חזרה, אוכלים סעודה שנייה, חמין, אשתו מוציאה. וואו. כל האוכל חמין בשבת חייב, מיטה, לישון, הוא חייב לישון. היא מוציאה את החמין עם הבשר, אתה יודע, והביצה שם, וואי. הוא אוכל איתו, והוא מרגיש את הטעם. אתה יודע, זה לא טעם חמין של יום שני, זה חמין של שבת. יש שבת נמצאת בתור החמין. הם אוכלים את זה, והוא מהאור, אומר לי, אשתי, אני חייבת לדעת איך מכינים את זה. היא אומרת לו, תשמור שבת קודם כל, מה אתה קשקש שבת? תשמור שבת את דרך החמין.
בקיצור, הם באורות הוא ואשתו, הילדים שם משחקים, מקבלים פרסים מהאבא, תהילים שם, צועקים שמע ישראל, לא יודעים מה זה בכלל. סעודה, תפילת מנחה, סעודה שלישית, בסעודה שלישית. תוך כדי סעודה שלישית, אין כמו יוסי, יאללה, חבל שהשבת עומדת לצאת, מה זה, איזה כיף לנו. פתאום הנהג מונית מתחיל לבכות, בשולחן מול אשתו מול כולם, מתחיל לבכות. נותן מכה לשולחן. הוא אומר לו, אני לא מבין מה קורה פה, תעצור את הכל. תעצור את הכל. יעקב, מה קורה פה? תגיד לי, מי אתה יעקב? מי אתה יעקב? אומר לו, מה קרה? למה אתה בוכה? שבת, אסור לבכות. הוא אומר לו, אני רוצה שתסביר לי. אני אתמול נתתי לך פיצוצים. פתאום אשתו החרדית אומרת, מה? הוא הרביץ לך? אבל עזבי, אחר כך נדבר על זה. רק אתמול ניפחתי לך את הגבה, הבטיח את השן, מה אתה מזמין אותי לך הביתה? תגיד לי, מה, אתה בן אדם או שאתה מלאך? מה, אין לך לב, אין לך רגשות? מה קורה פה? אולי אתה אליהו להביא, תגיד לי, אני מבין. מה זה, איך זה יכול להיות? בן אדם עשה לך צער, אתה מזמין אותו לאכול אצלך, איפה שקיים דבר כזה, הוא אומר לו, אני לא מכיר את זה. הוא לקח את החומה שהיה על השולחן, ואמר לו, אתה רואה את התורה הזאת? בתורה הזאת, התורה הזאת מצווה אותנו. הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים. עושים באהבה, שמחים בייסורים, עליהם הכתוב אומר, ואוהביו כצאת השמש. בתורה שלנו כתוב, לא תיקום ולא תיטור את בני בריתך, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. זה התורה, זה לא אני אמר לו. מי שלומד תורה באמת וחי אותה, ככה צריך לנהוג, אומר לו. אמר לו, תקשיב טוב, אם זאת היא התורה, וכל מה שעד היום שמעתי בטלוויזיה וברדיו על החרדים ועל הדתיים, זה שקר גמור, הוא אומר לו. אני רואה מול העיניים שלי מה זה יהדות. אני ואשתי אתמול בלילה, זה עוד לפני החמין של אשתך, רק שתבין מה אני מדבר איתך. אני ואשתי אתמול בלילה בהלם מכל השבת הזאת. אמרתי לאשתי, תקשיבי, אני לא יודע אם את מרגישה, אז אני מרגיש אור בנשמה, מה שלא הרגשתי בחיים שלי, משום תאווה. היא אומרת לו, בעלי, אני חייבת להגיד לך את האמת, גם אני ככה. תראי את הילדים איך הם נהנים. תראי איזה כבוד הילדים עושים להורים שלו, לאברך הזה. אתמול בלילה דיברנו אחד ככה, בן בעל אישה, לאשתו. והחלטנו שאנחנו רוצים להתחיל לשמור שבת. אנחנו לא יודעים איך להתחיל, אתה יכול לעזור לנו? יעקב פרץ בדמעות של התרגשות. אמר לו, זה לא דמעות של בכי, זה דמעות של שמחה שמותרת בשבת. אני אעזור לכם. הוא חיבר אותם לאיזה ארגון, שהארגון הזה לקח אותם מאלף ועד תף. כל הלכות שבת. מחם, פלטה, אש, סחיטה, בורר, טוחן, קוצר, שואל, מה שקורא, הכל. כל המשפחה הזאת שומרי שבת היום כהלכתה, בזכות אותו אברך. שידע לעמוד חזק מאוד מול הניסיון שהקדוש ברוך הוא העמיד אותו.